קחי נשימה עמוקה. תני לאוויר להיכנס אלייך ולהתרחב בתוך הלב שלך ולנשוף לאט ולשחרר, להוריד משקל מהנשמה. עוד נשימה ועוד אחת, עד שהגוף שלך מתחיל להרגיש רך, בטוח ומוחזק. דמייני עכשיו אור סגול זהב יורד מלמעלה, נוגע בקודקוד הראש ונוזל עלייך כמו מים חמים מרגיעים. האור הזה הוא האור של שפת הנשמה, האור שעוטף אותך, מרפא אותך ומחזיר אותך לעצמך. את רואה מולך דלת. זוהי הדלת של הבית הפנימי שלך, של הלב שלך, של הילדה הקטנה שהיית, של האישה שאת עכשיו ושל האישה שאת הופכת להיות. פתחי את הדלת, כנסי פנימה. הרגישי את הנשמה שלך ברגע הזה, אומרת לך, אני כאן איתך, את לא לבד, את אהבה. מולך מופיעה ילדה קטנה, הילדה הפנימית שלך, היא בנוכחות שלך, היא מסתכלת עליך בעיניים גדולות, רוצות חיבוק. תני לה יד, חבקי אותה, ואמרי לה בלב, אני רואה אותך, אני מקבלת אותך, את חשובה, את אהובה. הרגישי איך בתוך הגוף שלך נפתח מרחב חדש, מרחב של עצמי, של שקט, של זכאות. את עומדת מול מראה ענקית של אור, את רואה אותך, אבל בגרסה הגבוהה שלך, זאת את העתידית, המלאה, המשתחררת, החכמה, השופעת. היא מסתכלת עלייך ואומרת לך, אהובה, הגיע הזמן שתאהבי את עצמך באמת. לא כי את עושה, אלא כי את קיימת. ועכשיו חזרי אחריי בלב, כמו מנטרה קדושה. אני ראויה לאהבה. אני טובה כפי שאני. הלב שלי פתוח לקבל. אני מאפשרת לעצמי להיות
המטבע מתחיל לזור חזק יותר, הוא נמס לאור ורץ לכיוון הלב שלך ונכנס פנימה. מהרגע הזה הגוף שלך זוכר שפע, התת מודע שלך זוכר כסף, והנשמה שלך נפתחת לקבל. ועכשיו את רגועה.